היי, כאן אודי מקבוצת סאונד ופייסבוק, והיום לא נעשה סקירה על פלאגין או על ספרייה וירטואלית, היום נדבר על קבצים. אני מחזיק ביד שרת אחסון קבצים של חברת QNAP 253D, ובאמת אחת השאלות שעולות בקבוצות שאני נמצא בהן, מה עושים עם כל הקבצים? איך מנהלים את כל הספריות, את כל הפרויקטים ואת כל החומר שיש לנו באולפן ובכלל? איך אנחנו שומרים על החומר, איך אנחנו מגבים אותו, זה הולך לענן, לדיסק חיצוני. אז בואו נדבר קצת על שרת אחסון, ומה הוא יכול לעשות לנו באולפן ובכלל בחיים שלנו. אז ככה, קודם כל, השרת הספציפי הזה, 253D, הוא אחד הדגמים המתקדמים בקטגוריה שלו. הקטגוריה היא של שני כוננים. אם אני אפתח כאן את המגירה, יש פה מקום. לשני כוננים קשיחים, ובעצם מה שאני עושה, אני לוקח את המכשיר הזה, מחבר אותו לרשת הביתית שלי, אם זה אולפן ביתי או לאולפן, ברשת האולפנית, ואני יכול להגיע אל הקבצים מכל מקום. עכשיו, ברור שאחד הדברים שאנחנו רוצים זה הרבה מקום מחסון, יש לנו המון חומר, אז השרת הזה יכול לתמוך ב-4, 8, 16 טראבייט, של מידע, ואנחנו יכולים להחזיק את המידע כאן בביטחון, ולדעת שאם יקרה משהו לאחד מהכוננים, הכונן השני מגבה אותו. עכשיו, זה באמת משהו מרכזי, כי כשאנחנו מגבים את כל החומר שלנו, למשל, לדיסק חיצוני, קודם כל, חשוב להבין שאם אנחנו עושים גיבוי, הגיבוי הוא עותק מלא. זאת אומרת, יש לי את העותק המקורי. ויש לי גם את הגיבוי שלו. הרבה פעמים אנחנו קצת מחפפים, אנחנו לוקחים חומר שהוא קצת ישן, שמים אותו על הדיסק החיצוני, ואנחנו לא שומרים אותו בעוד מקום, פשוט כי אין לנו איפה, על הלפטופ או על הדסקטופ, ואנחנו מאווררים. אז חשוב להבין שגיבוי זה גיבוי, זאת אומרת שיש לנו שני עותקים. עכשיו, כמובן, אנחנו יכולים לעשות כמה דברים בנושא הזה עם המכשיר הזה, עם מכשיר שנקרא נאס. Network Attach Storage. קודם כל, אנחנו רוצים הרבה מקום, אנחנו רוצים שתהיה לנו איזושהי אסטרטגיה, איזושהי תוכנה שלוקחת את העבודה שלנו, את כל הפרויקטים, ובצורה מסודרת מגבה למקום מרכזי אחד. והדבר החשוב ביותר, בשבילי לפחות, זה לדעת שהמידע שמור פה. עכשיו, במכשירים של נאס, במכשירים מהסוג הזה, אנחנו יכולים להיות בטוחים שאם אחד מהדיסקים, מתקלקל, הדיסקים האחרים שומרים עליו, אז במקרה הזה יש לנו כאן שני דיסקים, אז אחד שומר על השני, אחד יתקלקל, אני יכול לשלוף את הדיסק המקולקל, להחליף אותו, ואני לא עוצר את העבודה. עכשיו, זה הדגם המתקדם יותר, זה דגם שמאפשר לי מה שנקרא אה, החלפה חמה. אני מוציא את הדיסק, מכניס דיסק חדש, אני לא צריך לעצור שום דבר, אם יש לי פרויקטים, יש לי עבודה, האולפן עובד. שום דבר לא נעצר, ומכשירים שהם קצת יותר פשוטים, תשימו לב, צריך לעצור את הכל, לסגור, להחליף, ויש לנו פה עוד איזשהו תהליך. עכשיו, מה עוד אפשר לעשות עם המכשיר הזה, ומה מייחד אותו? אז קודם כל, אני יכול לגבות לכאן את כל הנתונים שלי, ואני יכול לשתף, אני יכול לעשות שיתוף של תיקיות בין מכשירים שונים, בין מחשבים שונים, אני יכול לנהל אותו מהנייד שלי, אני יכול אפילו לשלוח קבצים שנמצאים פה, פרויקטים, ולשתף אותה ממישהו חיצוני דרך האינטרנט, ואני יכול לעשות עוד כמה דברים. למשל, אם יש לי מחשבים מסוגים שונים, כמו Mac, Windows או Linux, אני יכול לשתף תיקיות בין כל המכשירים האלה, למרות שיש להם אה, מערכת קבצים קצת שונה. עכשיו, מה שעוד מעניין במכשיר הזה, זה שיש לו מגוון ענק של אפליקציות והרבה מאוד תוכנות שיכולות לרוץ עליו, ולתת לנו עוד... דברים נוספים, למשל הוא יכול להיות סטרימר, הוא יכול להיות המקום שבו כל המידע של מצלמות האבטחה שלכם נשמר בו, ואנחנו יכולים לעשות גם אסטרטגיית גיבוי חכמה. זאת אומרת, אנחנו יכולים להחליט שאנחנו מגבים אל המכשיר הזה, והמכשיר הזה יכול לגבות אל הענן, אל מכשיר אחר דומה, או לדיסק חיצוני. אז בואו נדבר קצת מה יש לנו כאן מבחינת החומרה. קודם כל, זה... מחשב לכל דבר, יש פה מעבד סלרון, יש פה 4 ג'יגה בייט זיכרון שאפשר להרחיב אותו עד ל-8. יש לנו מאחורה כאן חיבורי רשת, שני חיבורי רשת, זה אומר שאפשר להגיע לקצבים גבוהים, או לחבר לשתי רשתות שונות. ויש לי פה פורטים של USB, יש לי שני פורטים של USB 3, יש לי אה, עוד אה, שלושה פורטים של אה, USB 2. יש לי פה פורט אחד מקדימה, ומה שמאוד מעניין במכשיר הספציפי הזה, בדגם הזה, זה שיש לי אפשרות להרחיב אותו. יש כאן מקום לכרטיס PCIe שנותן עוד המון אפשרויות נוספות. אבל בואו נדבר על עוד כמה דברים. אז קודם כל, אני יכול, כמו שאמרתי, לשמור פה את כל הפרויקטים שלי, ואני יכול להיות בטוח שהכל מסודר והכל שמור בצורה מצוינת, אבל אני יכול גם לגבות בתוכו. זאת אומרת, זה המקום שבו אני לא רק מגבה, אלא ממש עובד עליו. זאת אומרת, בשבילי, אני אראה לכם את זה, יש לי את קבצי הסאמפלים שלי, נמצאים פה, אני לא צריך אותם על הלפטופ שלי. כל המסמכים שלי, כל, כל החומר של העבודה השוטפת נמצא פה, ואני אפילו יכול להעביר לכאן את כל התמונות ואת כל הווידאויים שלי, אני לא צריך לשמור שום דבר על הלפטופ, על הלפטופ שלי אני שם רק מה שחשוב לי לעבודה השוטפת באותו רגע. אם זה ספריות וירטואליות שאני שם אותן על ה-SSD שלי, או קבצי הפרויקטים שלי, אבל כל השאר הולך לפה. עכשיו, אני יכול לגבות מתוך המכשיר הזה לעצמו, פשוט שיהיה לי גיבוי יומי, זה מה שאני עושה, אני כל יום בשעה שמונה בערב, או אתם יכולים לכוון את זה כמובן, אני מגבה מ בעצם מהתיקיית עבודה לתיקייה אחרת, למקום אחר, וזה נשמר פה. דבר נוסף שאפשר לעשות פה, זה דבר שנקרא סנפשוטס. תמונת מצב, אני יכול להחליט שכל, נגיד, עשר דקות, כל שעה, פעמיים ביום, מה שתחליטו, אני נותן תמונת מצב של הדיסק הזה. ואני יכול לחזור אחורה, וממש אם קרתה לי תקלה בפרויקט, או שמחקתי בטעות משהו, אני לא צריך לחזור לגיבוי האחרון שלי שהיה אתמול למשל, אני ממש יכול לחזור דקות אחורה לנקודה בזמן. ולהשתמש במידע שנמצא פה. יותר מזה, היום הרבה מאוד מדברים על כל מיני התקפות סייבר שנועלות לנו את המידע ובעצם לא מאפשרות לנו גישה אליו, התקפות רנסם וכאלה, אז אנחנו יכולים להגן באמצעות הסנפשוטים האלה בצורה מאובטחת, ככה שלא ניתן יהיה להצפין אותם, אנחנו נוכל תמיד לבוא ולשחזר את כל המידע מתוך אותם סנאפשוטס. וכמובן, אפשר לחבר לכאן דיסק חיצוני, ואני יכול לגבות את כל החומר שנמצא פה לדיסק חיצוני, והיום יש דיסקים חיצוניים מאוד גדולים, יכול לגבות לכאן, ולקחת את הדיסק הזה למקום אחר. אחד הדברים שאנחנו רוצים להיות בטוחים, זה שאנחנו לא תלויים בנקודה אחת. אנחנו לא רוצים דבר שבתעשייה של הסטורג' מדברים עליו, single point of failure. לא נקודת כשל אחת, אני יכול לגבות את כל מה שנמצא פה, לפחות את החומר החשוב לי לדיסק חיצוני, ואותו להוציא החוצה, ואולי פעם בשבוע לחזור ולגבות, כך שאם קורה איזשהו אסון, חס וחלילה, אנחנו יודעים שיש לנו עוד מקום עם החומר החשוב, וכמובן, כמובן, אפשר לקחת את החומר שנמצא פה ולהעביר אותו אל הענן. יש לנו המון אפליקציות שרוכבות על המכשיר הזה, מאפשרות לי. להעביר את המידע אל הענן. אז uh, אני חושב שזה מכסה המון דברים. ואני uh, שוב רוצה להדגיש, זה uh, שרת של שני כוננים. כמו שאמרתי, אני אראה לכם שוב, שני כוננים, ויש שרתים יותר גדולים. יש שרתים של ארבע uh, דיסקים, של שישה, uh, שמונה. וכמובן, הכל תלוי בצורך שלכם, מבחינת, קודם כל, כמות המידע שאתם רוצים לשמור פה, וגם מבחינת הביצועים. ככל שיש לכם יותר משתמשים, אם זה אולפן גדול, אם זה מקום גדול, לא, דרך אגב, לא רק אולפן כמובן, אבל יש לכם הרבה משתמשים, אתם תצטרכו כוח מחשוב יותר גבוה, כדי לאפשר לכולם ביצועים אופטימליים. ואתם רוצים לתת לכולם גישה מכמה רשתות, אז כמובן הכל תלוי בצרכים שלכם, אבל לאולפן הביתי, לבית שלנו, לאולפן הקטן, המכשיר הזה שרת נאס קיונאפ 253D, הוא שרת מצוין, הוא אופציה נהדרת. ואני רוצה להזמין אתכם להשאיר לי שאלות ותגובות, וכל דבר שאתם רוצים לדעת מתחת לסרטון הזה, אני אשתדל לענות לכם ואני אשתדל... לחזור אליכם עם תשובות, אני גם בקשר עם חברת ויז'ואל שמייבאת את המוצרים של קיונאפ, אז יש לי את האפשרות לתת לכם את התשובות המקצועיות ביותר בנושא הזה, ואני אמשיך לעשות עוד כמה סרטוני המשך כדי להראות לכם איך נראית עבודה מול שרת קבצים, כדי שתראו בדיוק איך אני מנהל את הפרויקטים שלי, איפה אני שם את הסאמפלים שלי ודברים נוספים. אז זהו, תודה רבה, נתראה בסרטונים הבאים.